Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. I invite everyone to take a seat. Deep breath. And turn to page 10, Yedid Nefesh. ידי נפש אהבה רחמן משוך עבדך אל רצונה ירוץ עבדך כמו אייל ישתחווה הנאה כי ירב לו ידידותיו מנוף עצוב העולם נפשי חולת אהבתך ענה אל נא לפנה לה חביב עליי את סוכת שלומך תאיר ארץ מכבודך נבילה ונשמחה בך נבילה כי בך מועד נכונן יבכי מעולם הללויה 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 Nechonu Anana, page 11. ונרנן על אדוני נעריע לצור אישנו נקרא בפנה בתודה בזמירות נעריע לו ונרנן על אדוני נעריע לצור אישנו נקרא בפנה בתודה בזמירות נעריע לו כי אין גדול אדוני
ומלך גדול על כל אלוהים אשר בידו מחקרי הארץ מטורפות הרים לו. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקרא פנה בתודה, בזמירות נהריה לו. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקרא פנה בתודה, בזמירות נהריה לו. אשר לא יום עשה ויבשת ידיו יצרנו בואו נשתחווה ונכרע ונברכה לפני אדוני עושנו. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקרא פנה בתודה, בזמירות נהריה לו. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקרא פנה בתודה, בזמירות נהריה לו. כי הוא אלוהינו ואנחנו אמריתו בצאן ידו, היום אם בקולו תשמעו. נהריה לצור אישנו, נקרא פנה בתודה, בזמירות נהריה לו. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקרא פנה בתודה, בזמירות נהריה לו. אל תקשו לבבכם כמריבה כיום עשה במדבר, אשר ניסוני אבותיכם בחנוני גם ראו פעולי. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקרא פנה בתודה, בזמירות נהריה לו. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקרא פנה בתודה, בזמירות נהריה לו. 40 שנה כתוב בדור, ואומרם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ביפי, אם יבואו אל מנוחתי. נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקרא פנה בתודה, בזמירות נהריה לו. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקרא פנה בתודה, בזמירות נהריה לו. Page 13. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברוך שמו, ועשו מיום ליום ישועתו. ספרו בגויים כבבודו, בכל העמים נפלאותיו. גדול אדוני ומעולם מאוד, לא ראו על כל אלוהים. ייקום אלוהי הממלילים, באדוני שמיים עשה. כל בהדר לפניו עוזב תפארת במקדשו. אבו לאדוני משפחות עמים, אבו לאדוני כבוד ועוד, אבו לאדוני כבוד שמו, זהו מקרא ולחצותיו. השתחוונו לאדוני ברב הקודש, נהיינו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים, אדוני אהבתי כל דרך באתי לו. דינמי ונשארים יסלח השמיים והארץ, ים הים ונאור, ים השניים וכל השמות. כל ציר עלינו כל
Page 15, Adonai Malach Tegel Aretz Esmachoyim. Page 16 on the fourth line. Shama v'tismach Zion v'tagerna menod Yehuda leman mishpatecha Adonai. Ki ata Adonai Elyon al kol haaretz meot na'aleta al kol Elohim. אוהבי אדוני, שימו רע, שומר נפשות חסידיו, יד השם יצילם, אור זרוע לצדיק, ולהישלל שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו, זכר קודשו. Page 17, Mizmor, Shir Ladonai, Shir Chadash, Hinifrat Hashem. שיעלו יום לזו קודשו, יום קודשו. חסדו ונתנו את ישראל. פסחו לנו מזמר, מזמר ואבינו, ואבינו זמר סובית. ירעם הים ומלואו, תבל ויושב בה, נהרות עמך וכף, יחד הרים ירננו. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים. Page 19, אדוני מלך ורמבו על יבזור כל בימי העם, ושקובים ובארץ אדוני קצור. תקוננת משרים משפטו סתקה ויעקב אתה עשית השתחו לאדוני הקדושים Page 20. ואהרון בכהנם ושמואל בקורא שמו קוראים אל אדוני והוא יענה. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו לחוק נתן לעמו. אדוני אלוהינו אתה ניתן לנו זה היית להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Please rise, page 21. מזמור לדוד, אבו לאדוני בנאי, אבו לאדוני כבוד באור. אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש.
be seated. Shabbat Shalom. Good to be home. Often we hear of the word, or the two words, soul searching. I went on sabbatical so I could do a little soul searching. What does it mean to soul search? Based on a pasuk from this week's parasha, a Hasidic master references a section in Brachot in the Talmud about the times that King David uses the expression Barchi Nafshi, which some of us know from the musical Godspell, "Oh, bless the Lord, my soul." No one's familiar with Godspell here? Oh, bless the Lord, my soul. Anyway, King David uses the expression 5 times. And so the rabbis recognize and think, what does it mean that the soul is blessed 5 times? And how they answer it is in the following way. Just as the Holy Blessed One fills the entire world, so too the soul fills the entire body. Just as the Holy One, the Holy Blessed One, sees but is not seen, so too does the soul see but is not seen. Just as the Holy One, Holy Blessed One, sustains the entire world, so too the soul sustains the entire body. Just as the Holy Blessed One is pure, so too is the soul pure. Just as the Holy Blessed One resides in a chamber within a chamber, so too the soul resides in a chamber within a chamber, in the innermost recesses of the body. Sometimes we need time away to remind ourselves about the way we are like God. That we have a soul that is divine. That there is something in each and every one of us that has a deeper knowing, that has a deeper ability to see. That aside from the food we eat and the gyms we go to sometimes, and the external nourishment we get and the successes we have on the outside, the soul is really what feeds us, what animates us, what generates who we are. And despite all our failures and blemishes and mistakes, sometimes within us, something within us is pure, without fault, without guilt. And that soul needs to be unlocked because it is hidden in a chamber within a chamber. We all are in a time of unlocking. Shabbat is that kind of time. It's soul time. And the month of Elul, too, is soul time. It's even called Eit Ratzon, a time of longing. And the thing that does the longing is the soul. It's a time of longing to discover who the blessedness of our soul is. What is the blessedness of each and every one of us? What's deep down that pure place, that unblemished place, that place that God gave us? And from that very, very deep chamber that is hidden in each of us, we find the power to rise, to love, to give, and transform.
Oh, bless the Lord, my soul. Baruch nafshi. So each of us, maybe this Shabbat, we can think about the blessing of each and every one of our souls. So too, may we be a little more like the Holy Blessed One. We turn now to L'Chadodi, page 23. שמור וזכור בדיבורך השמיענו בהמיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה אוי לך אדוני לקראת קהל הפני אוי פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת קהל הפני אוי פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונתרחי כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה סוף מעשה במחשבת יתינה לך אדוני לקראת קהל הפני אוי פני שבת נקבלה מקדש מלך עיר מלוכה קומי אוי קומי צאי מתוך אפיך רב לך שבט בעמק הבכה והוא יחמול עלייך חמלה אוי לך אדוני לקראת קהל הפני פני שבת
שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי לבשי תפארתך חמי עליה בבית קורבה אל נפשי גאלה אוי לך דודי לקראת כאן הפני אוי פני שבת נקבלה בני שבת נקבלה ולך דודי לקראתנה בני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי מה תשתוכחי ומחמי בת יכסו עניי עמי ונפתחה יצילה לחדוני לקראתנה בני שבת נקבלה לחדוני לקראתנה בני שבת נקבלה אלוהים שיסה שעושה תפרוצי בעת אדוני תריצי על ידיש בבצי ונשמחה בנעילה לכדוני בני שבת נקבלה לכדוני נקבלה בני שבת נקבלה la
אדוני לקראת קהל פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת קהל פני שבת נקבלה בואי ושלום עטרת בלגן בשמחה ובצהונתו אמוני על סגולה בואי הלווה שבת המלכה Please remain standing as we welcome in our Amidah, our mourners, the Shabbat. The Shabbat, we welcome in Marcia Cohn-Boyer and her entire family on the death, and extend our condolences on the death of her husband, Dominique Boyer. And we also extend our condolences to Linda Goling and Diane Wandisford and their entire family on the death of Linda's father, Hy Golding. We turn now to the words of comfort on page 26. Hamakom yenachem etchem betoch sha'ar avlei Zion v'Yerushalayim. May the divine comfort you along with all the other mourners of Zion and Yerushalayim. May be seated. Page 27. יושיע השבת, טוב להודות לאדוני. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. טוב טוב להודות לאדוני להגיד בבוקר חסדך להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות ואמונתך בלילות טוב להודות כי שימחתם בפועלך במעשה ידיך הנאמן גדלו ומעשיך יאמרו במקומות שפתח האיש בעל העדה. ויציצו כל פניה ושמתם. כי נאויביך אדוני כי נאויביך יתפרדו כל שמעלי הארץ. צדיק אתה מלברך כנזמן לבנו נזגה שדרים בבית אדוני חסות תלמס. עוד ינובון בשיבה עוד ינובון בשיבה ישנים ורעננים יהיו טוב טוב להודות לאדוני להגיד כי ישר נעשה ונעשה לכל המסעדתו כל מים רבים מדיר נשברגי המדיר מהמסעד חנם הקודש אדוני לאורך ימים עדותיך נאמנו
מאוד. עדותיך לביתך נא בקודש, אדוני לאורך I invite you to please rise for the evening service, which begins with Baruch on page 39a. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. You may now be seated. We'll continue with the blessings before the Shema on pages 39a and then on page 40. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו. ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ולילה, אדוני צבאות שמו אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הערבים, אהבת עולם בית ישראל. אהבת עולם בית ישראל, שווה לכולם לעשה וחוקך. כי הם חיינו מאורך ימינו, הם רגע יומם בלילה, ואהבתך תשים ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. דבר אל בן עזרא. אדוני אלוהיכם אמת. Page 43a. ואמונה כל זאת וקיים על הכבוד זאת. העושה גדולות עד אין חקר ויפלאות עד אין מספר, שם נפשו חי ונתן למקום. צאת עמו ישראל מתוכם לחירות אותם. Page 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה בשמחה רבה
בקודש נורא תהילות אוסף אוי מלאכותך ראו בניך בוקע ים מבני משה זה ואליהו ואמרו אדוני ולא לעולם ועד ניני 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 פדענו את יעקב וגיאלום יתחזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל 645 השכיבנו ראשיינו למען שמך רגן בעדנו ושבוצתנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל כל יושבי תבל ועל ירושלים אמן שמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית ועמד יברח ירצה וימליך מלכותי לך יכון וביום יכון ובחיי לכל בית ישראל בגאולה ובזמן קריב אמרו אמן יש מרמה מברך לעולם לעולם יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל
שמד קודשה ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו Turn to the east, facing Yerushalayim. We spend a few moments of quiet prayer. The words of the Amidah. The formal text begins on page 47. Nini nai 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 nini nai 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 nini nai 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 nini nai na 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 nini nai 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 na nini nai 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 na ya na nai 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 nini nai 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 nini nai nai nini nai Dini nai nai na, dini nai nai na, dini nai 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 na, nai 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 na, dini nai nai na, dini nai nai na, dini nai nai na, dini nai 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 na, dini nai nai na, dini nai nai na, dini nai nai na. Hi, hi.
ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי כל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות מדברו וחיי מתים ממעמדו, האל הקדוש שאין כמוהו. ויהיה עמו ביום שבת קודשו, כיוון רצה להניח להם. בניו לעבוד מרעב עפר, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מאוד הברכות. להודעת אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעים. מניח בקדושה לעם מדושני עונג, זכר למעשה וראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, רצנה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך ושים חלקנו בתורתך, שבענו מטובך ושמח נפשנו בישועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך, וינוחו בה ישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. קדיש שלם. התגדל לכאן השם הרבה, ועמדתי ואחרתי וימליך וחוטא בחייכון ובכל ובחי תחור בית ישראל, בגלה וזכרי ויאמרו אמן. יש מרבה מברך, לען עולם הרעיה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה לשם קודשה, בריחו ללמין כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחימתה ומרים בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלות תלמותו לכל ישראל קודם, עמוד לשמע ואמרו אמן. ישנה ברוב מן שמו יד וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. ונושא שלום בברומה, ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו We have two celebrations tomorrow, one in the morning, one in the afternoon. Tomorrow morning, Jonathan Henkel will be called up to the Torah Zavar Mitzvah, and in the afternoon, Benny Falkenberg will be called up to the Torah at Mincha, also as Zavar Mitzvah. We invite them to come up for Kiddush, to lead us in Kiddush, which is on page 55. We also invite, if there are any kids, to come forward. Oh, so some of the kids are already here. If there are other kids, we invite them to come. Some cups of juice. We also invite people who are here for the first time. If you'd like to come up, we'd like to welcome you and also offer you a cup of juice for Kiddush. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ay,
Hallelujah, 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 Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kudsho be'ahava v'ratzon hinilanu zikaron v'maaseh v'reshit ki yom tehillah v'migrei kodesh zecher l'yetziat Mitzrayim ki anu v'acharta v'tanu kiddashta mikol ha'amim v'shabbat kodecha v'ahava u'ratzon hinhaltanu Baruch atah Adonai mekadesh hashabbat. Hi, L'chaim. Mazel tov. Invite the kids now to stand up. Try again. המלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, יקרב בהם שני. בשם אבותיי, בשם אבותיי, אברהם ויצחק, והתגור הרוב בקרב הארץ. Now we bless the kids. ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, ישימך אלוהים כשרה רבקה רחל ולאה. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. עלינו is on page 56. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שבעת השמיים ויוסד על זה משה וקרב השמיים על המשכינת הזאת. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Those who are in mourning and those who mark a yortzeit,
are invited to remain standing to recite the Mourners Kaddish on page 58. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה כרותי וימליך מלכותי, חייכון ויומכון וחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. May be seated. We mourn this week a member of the armed forces of our country who was killed in Afghanistan. It's unbelievable. 18 years later, and there's still members of the armed forces dying month after month. Sergeant First Class Dustin Ard, 31, from Hyde Park, Utah. We also, of course, offer condolences once again to Marsha Cohn and her entire family on the death of her husband, Dominic Bohr, here his children and grandchildren as well. We also offer condolences to Linda Golding and Diane Wondisford on the death of Linda's father, Hy Golding. And we mourn the death of our member Miriam Rothenberg, and we extend sincere condolences to her family. We say Mazal Tov to Jonathan, to Benny, to their families, all their loved ones, and invite everybody to come tomorrow morning at 9:30 for morning services. In the afternoon, Mincha will be at 5 o'clock here. We also say Mazal Tov to Rabbi Neil Kershan and Elisa Rubin Kershan on the birth of a grandson, Kay Squires Kershan, born to their son Eitan and Eitan's wife Anna Levy. Tomorrow morning, before the official service at 9:30, we resume Achana Latfilah, preparing for prayer. We have had a group for quite a number of years meeting every other Shabbat at 8:45 in the chapel, in the Rabbi Rachel Cowan chapel, to prepare to open the soul, as Felicia said before, to locate and find the soul before we begin the tefillah. And this has been a wonderful group, has learned a lot of really wonderful poems and music, and we've had wonderful conversation and insights about prayer. I understand that there may be people who are interested who are sort of new to this. If you would like, come tomorrow. If there are a number of people who are interested, who are beginners, I will be very happy to meet with this group, new group, to bring them up to speed, to teach them all they have to know so that they can join this wonderful group that has been meeting. It's been a very rewarding experience. So if you're new to this and you're interested, please come and check it out tomorrow morning, 8:45. We have, after the service, we have a series now beginning of 3 Shabbatot, when we're going to be learning about the liturgy and the content of the prayers of Rosh Hashanah and Yom Kippur, which is going to happen in a little over 3 weeks, just a little reminder. Tomorrow I will be teaching after Kiddush the 3 special prayers where we sound the shofar on the Musaf of Rosh Hashanah, Malchuyot, Zichronot, and Shofarot. If you're interested, after Kiddush, you're invited to come back to the sanctuary for a session which will be about 45 minutes to an hour. On Monday evening, we resume our evening minyan at 6:30 in the chapel. It will be every evening from Monday through Thursday, right? At 6:30 from now until next summer. Okay. On Tuesday, we have the beginning of a podcast series that begins here that will take a number of sessions throughout the year. We're doing in partnership with Lab Shul, and it's conversations and live recordings and conversations about celebrating and exploring the growing diversity of the American Jewish family. The series is called Jew2, and it will be at 7 here. And on Wednesday we have the last and the final installment
of the series called Occupy the Roof, which started last year. We had a number of incredible screenings this summer, and we are concluding on this Wednesday, September 13th at 6 p.m., not in the roof, in the community house, and it will be a documentary that explores the history of racial inequality in our country and in our prison system. Finally, there are about 1,800 households that are part of this community of ours, this wonderful community of ours. A little less than 1,400 households have already renewed their membership, their commitment, have indicated that they're ready for another year of learning, of prayer, of service, of activity, of spiritual growth, of music, of all the things that we do here together. 400 households from our community we haven't heard from yet. There may be some, I suspect, of those 400 households who are represented here tonight. I kindly ask you, early this week, or even after Shabbat, you can do it from the comfort of your home. Go into your computer and renew your membership and your commitment to this community, and select the location where you want to be for the high holidays. Everybody has already received the link that enables you to decide where you find yourself most comfortable for the upcoming high holidays. Please don't delay, and we hope. If you've never joined, you can also join. Exactly. We can have 1,801. Yes, so. yes. On a week from Sunday at 11 o'clock, most people haven't spent much time on the mezzanine in the community house, but there's been a lot of construction there in the last several months to prepare for what will be a week from Sunday, the dedication of the Sanders Gardner Teen Lounge. We've never had a teen lounge, at least as far as I'm aware. We had a bowling alley, but not a teen lounge. This will be dedicated in memory of Katie Sanders and Lawrence Gardner, who were a family in this community, a couple beloved with a daughter who really envisioned their lives here and planting seeds for the growing of their family. And unfortunately, they are no longer here with us, but they certainly have planted the seeds to create this space that our teens will have a place to always go to. So whether you knew them or not, or whether you're part of the teen community or not, it will be a beautiful gathering to honor their legacies and also build a new story for this community for teens, which is pretty incredible. Welcome everyone who's here as guests of the B'nai Mitzvah, or who are here for the first time, and welcome back, Felicia. And we're going to conclude on page 59 with a psalm that we add during this month of preparation, of spiritual preparation, soul searching, before Rosh Hashanah and Yom Kippur. On page 59, Psalm 27, several lines down, you'll find the words Achat Sha'alti. You'll find them also in red on the left side of the page in phonetics. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי לעשות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו לעשות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו יחד שאלתי מת אדוני אתה בקש שבתי בבית אדוני כל ימי חיי לעשות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו לעשות בנועם אדוני
Our soul asks one thing, to be home. To dwell in the house of God means to be home, for the soul to be home. We're all looking for our way back home. And this month of Elul, may we make this journey together, decisively, with great yearning and desire to be home. To be home in community, to be home in Torah, to be home in prayer, to be home with God. May we get home in 3 weeks to open the door to a new year. Adonai Oz le'amo yiten, Adonai yevarech et amav bashalom. Shabbat shalom.